עוד פעם, אני יודע שגובה הרצפה 0, והגובה עכשיו של היד שלי זה 1.85 מטר. פיו פחות 0. אז מה ההפרש? פחות 0. שימו לב. עכשיו, אני עומד על השולחן. יודע שהשולחן זה נגיד גובה, סתם אני זורק, 60 סנטימטר, ועוד פעם, הגובה של היד שלי יהיה פלוס 60. שימו לב, הגובה שלי לא הולך להשתנות, תישאר עדיין 1.85 מטר. הגובה של היד שלי, או הגובה של הרגל שלי, כל פעם הולך להשתנות. אז תשע. מה? תשע. למה? כך. אני מבקש סליחה. למה תשע? כך. כי לא נתת לנו ציונים עדיין. סורי. אבי, סיימנו את השאלה. אני יודע, אבל אני רוצה שנייה להסביר. אני יודע להגיד בוודאות משהו על ההפרש של האותות. כן? אני יודע שההפרש ביניהם 30. מה הפאזה של המתח? לא יודע. אולי 40, אולי 20. אין לי מושג. ההפרש ביניהם ידוע. כמה כל אחד מהם? לא יודע. אוקיי? שאלה הבאה, אתם תראו שיתנו לי עוד נתון שאני כן אוכל לדעת. אוקיי? והיא נחשבת שאלה קצת... אז פה אני יכול להניח שהמתח הוא 30 וזה הוא 0? לא צריך, אין טעם. הוא לא מבקש ממך דבר כזה. אבל כמו שאתה יכול להניח 30 ו-0, אני יכול להניח מינוס 20 ומינוס 50. בסדר, שיפה שיהיה 30. כן, לא, אבל אפשר להניח, אפשר להניח. בעיקרון, אם הוא לא נתן. אז בוא נראה, סעיף א'. מה, איזה שאלה? עד עכשיו לא פתרתי את השאלה. עד עכשיו תחמתי את הנתונים, נכון? עכשיו אני אראה מה הוא רוצה מהחיים שלי. מה התדירות? מצאנו, לא? לא קרה לך מקרה שעשית והשאלות הקשורות היו? היה. הייתה שאלה, רק שאלה אחת כזאת. לא בזה, כן, שאלה שהייתה. 25,000, 4 נקודות בכיס. נקסט. כמה הפרש מופע במעלות יש בין האותות? האם לעומס יש אופי אשראי, אופי קיבולי? אמרנו. אפשר לענות על זה במכה אחת, מה כותבים? פי שווה פלוס 30 מעלות. בדגש על מה? פלוס. ובכל זאת, כשאנחנו רואים לבטח את עצמנו, נכתוב לו עומס אשראי. שיהיה מבסוט. ג', על פי האותות שבאיור, מהי הרכבת העומס? את התשובה יש לתת בצורה של מספר מרוכב לייצוג קרטזי. אזכיר לכולם, קרטזי זה זה. מעניין, עשיתי את זה. במקרה, כן? דלת! אני כבר עשיתי כל השאלה בלי ששמתי לב. דלת! על פי האותות שבאיו, כמה הספק פי, יו, וכמובן אס, יש לעומס הזה. תשובה מתחת. אוי, מעניין. בדיוק, הכל כתוב פה. כאילו זה הג'י. מה? השאלה לא מסובכת, איפה היה הנחס? הנחס היה לחלץ... מה? אני בא הבית, אני רואה כזה דבר, למה הספק פי? איך אתה מתעושה את זה עכשיו? פותר, מגיע לאלף, עם מדל, דרכו פתור. זה הומור. תרבול של שנים. אוקיי, אז עוד פעם, השאלה הזאת יכולה להיות שאלת AC לכל דבר בעניין. השאלות AC, השאלות קוסינוס פי שעשינו, מה נתנו לכם? אמרו לכם, נתון, I בעומס שווה 6, 6 אמפר. U עליו שווה 220, ומקדם ההספק שווה 0.866. זה הקוסינוס פי. עכשיו את הקוסינוס פי. חבר'ה, מפה אני מוציא את הזווית. פה יש לי את ה-U ואת ה-I. מה אני עושה עם זה? רוצה את ה-Z ואת ה-S? צריך להגיד לי דבר כזה? לא, אני עושה את זה אוטומטי. ואז אם יש לי S ו-Z וזווית, יאללה, פתחת את השאלה. יאללה, זה גם אחת מורכבת מכל... מה זה מורכב? מורכב, הכל ה-AC. אפשר, לא. טוב, נקרא לזה כך, אוקיי? זו הייתה שאלה קלילה. בואו עכשיו נעשה שאלה יחסית קשה בנושא הזה. אני הולך להגיד לכם מהקצה אל הקצה. אה, אינטגרל היה. אבי, שאלה קטנה. Pf שווה ל-P חלקי S. ו-P כמובן בלי זווית, ו-S כמובן בלי זווית. ראיתם את הסריקות של הקשה הנבחנים? תראו כמה שטויות עשיתם. אה, כבר עושה, יש? יש. רק שנייה, אבי. אביבי, שלחתי את אשתי, מסכנה, באה לפה בשעה וחצי בבוקר להביא את המבחנים.
אתה מגיע הביתה, מתרחץ, לובש את החליפה של האימונים, אוכל ארוחה בשינה, שתראה את עצמו ומי אתה הולך לישון, רק סוף לא תיתוך, הנה, סבלי. רגע, בסדר? אתה תראה את הטעויות שלך. אני לא עושה. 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 אני לא יודעת כמו יוסי? לא, אני רוצה להודש חזרת היד. תן לי, זה נכון, כן, בשנה ראשונה. אני מבטיח לך נעבות על הראש, אתה רוצה לדבר? יורדה. בסדר? ריווח, אל כזה ציוד. איפה יוסי? תכף, סליחה נעשה עכשיו את השאלה הבאה שיותר טובה. השאלה הבאה, אצל רמון, חבר'ה, אחרי זה נעשה הפסקה. דף הבא. אביב 2007, כבודו יש לך אביב 2007 במחשב? איזה שאלה? מאותות שם. אין לי מושג, תחפש לי סינוסים, כאלה. זה לא... אני אספר לכם בדיחה על השאלה הזאת. רגע, איזה... תהפכו את הדף, תהפכו את הדף. מה אתם רואים? שתי אותות ו... אותה שאלה רק באנגלית. רק מאיזה תאריך? קיץ 2007. עכשיו, השאלה הזאת, תראו אותו. השאלה הזאת ספציפית, היא נושבת לשאלה הכי קשה. למה אנחנו זה באנגלית? טוב, תשים לי קיץ 2007. למה אנחנו באנגלית? תקשיבו טוב. זה המקרה כמעט היחיד שהוא מחזר שאלה. השאלה הזאת בעברית, בינינו, היא שאלה הכי קשה באותות. הכי קשה. עכשיו, מה הוא עשה? הוא לא היה לשאל את הדבר כזה ישר באנגלית. מה הוא עשה? באביב, הוא נתן את זה בעברית. הוא ידע שכל אלה שמתכוננים לקיץ, מה עושים? פותרים את המבחן של אביב. הוא ידע בוודאות שכולם יראו את השאלה הזאת לפני המבחן, אז הוא ישאל לעצמו בקיץ, מה לעשות? לכתוב את זה באנגלית. זה מקרה נדיר, רק יש מקרה אחד כזה. אוקיי? לא יהיה לכם דבר כזה. אולי יהיה. לא, כי הוא לא נתן אותות באביב, אז אין לכם את התקדים הזה. הוא לא נתן אותות באביב? לא נתן. בתוך יהיה אותות. קופת גמר. כנראה שכן. אז אין לי אותות. האמת שגם עוד פעם, מה שהוא עושה באביב שלא יהיה אותות, זה באמת מקרה חריג מאוד. פעם לא אני עושה. כי הוא לא עשה אותות כי הוא רוצה למחזר את אותה שאלה. רק אחד כותב את המבחן? אשרי המאמין. לא, מה פתאום, מה... אבי, רק אדם אחד את המבחן. לא, זה... אז אנחנו תבינו מי זה הבן אדם. זה? לידו זה אותו בן אדם. כן. אבי. לא, אתה בן אדם. זה חיים, אני אומר לך. ש? זה? יש כמה.